אנשים, אני יודע, ביטוח לאומי, כל מיני. אתה חייב להם, באמת? למה אתה חייב להם? למה אני חייב להם? לא יודע, כי אני... אזרח. אזרח. אז למה אתה אזרח? זה מחייב אותך? בסופו של דבר, יש רק דבר אחד שאתה חייב. אתה חייב שהרצון שלך יתמלא. אוקיי. בסופו של דבר, אתה לא חייב כלום. אם מחר לא, אם מחר לא עניינו אותך, הם לא עניינו אותך. אתה בסוף, בסופו של דבר, זה משחק מול הרצונות של עצמך. אתה מבין את זה? אז זה מה שנשאר. יש זמן, יש מקום. אתה רואה איזה קוראים לזה מקום. יש זמן. אוקיי. ויש אותך, אתה בתוך הזמן והמקום, ויש לך רצונות, אתה רודף להשיג אותם. נכון. עכשיו, האם כשתשיג אותם תהיה מאושר בשלמות? לא. את זה אני לא יודע. את זה... אז אם אתה יכול את האינפורמציה, אז אני עכשיו אתן לך את האינפורמציה. האם כשתשיג את הרצונות, אם תמלא את כל הרצונות שלך, אוקיי. קח את כל הרצונות, תמלא אותם. תהיה מאושר? לא. שנייה אחרי זה, רצונות חדשים. נכון. יפה, מה, זה אף פעם לא ייגמר לעולם. אז מה זה אומר, שאני צריך לבטל אותם? לא, תרוץ, שחק, משחק. אתה רוצה לשחק, תשחק. זאת אומרת, לפעמים אני מפסיד, לפעמים אני מנצח, בכל מיני... עוד פעם. מבחינה מוחלטת, אתה לא מפסיד ולא מנצח. כי כל מצב שאתה נופל בו, יש לו יתרונות וחסרונות. מבחינה יחסית, אתה לפעמים מנצח, דהיינו, לפעמים אתה מצליח להשיג את הרצונות שלך, ולפעמים אתה נכשל, מפסיד, דהיינו, לא מצליח להשיג את הרצונות שלך. אבל אם אין שום מוסר השכל פה, אין שום לקח פה, אז מה אתה יודע, כאילו... יותר טוב, חיים יותר קלים ככה. תאר לעצמך שבסוף היה גיהנום וגן עדן, זה היה מסוכן. אומרים לך, אין גיהנום וגן עדן, סע, חופשי. הגיהנום וגן עדן זה יותר גרוע. כי זה לא בסוף גיהנום וגן עדן, זה עכשיו גיהנום וגן עדן. אם יש את מה שאתה רוצה, בן עדן אין את מה שאתה רוצה, גיהנום, זה כל הסיפור. לא הבנתי את זה. יש משהו שאתה מפספס פה בסיפור. אתה יוצא מנקודת הנחה שאתה צריך להגיע לאיזו מטרה מוגדרת, לאיפשהו. אם היית יוצא מנקודת הנחה שמצד האמת, אתה לא צריך להגיע לשום מקום. ועכשיו אתה משחק משחק, יש לך רצון, ואתה אומר, בוא נזרום אותו, בוא נאמין שהרצון הזה צריך להשיג אותו, בוא נרדוף אחריו. אבל זה משחק, זה לא אמיתי. זאת אומרת שהבעיה היא לא ברצון, אלא הבעיה היא הגישה שלי כלפי המשחק. כן. משהו כזה. רצונות זה דרך לשחק. זה מטרות יחסיות. אתה יכול להצליח ביחס למטרה, ביחס לרצון, אתה יכול להיכשל ביחס לרצון. אתה יכול להצליח למלא את רצונך, אתה יכול להיכשל בהשגת מילוי רצונך. אבל מבחינה אובייקטיבית, אם הצלחת או נכשלת, זה סתם, זה קשקוש. בבית מסוים, גם כשאתה נכשל, אתה עדיין מצליח למלא את רצונך, כי אתה רוצה הכל, כי אתה רוצה גם להיכשל, ובבית מסוים, גם כשאתה מצליח, אתה נכשל, כי אתה לא רוצה להצליח, מה שאני בא להגיד, אתה עוד פעם, אתה מתייחס לדברים כאלה מוחלטות, במוחלטות. מה שמשבש לו את המנגנון, זה שהוא, עד לפני תקופה מסוימת כנראה, ראה את החיים בשחור ולבן, הצלחה וכישלון, והתחיל לרוץ אחרי המטרות, התחלת לרוץ אחרי המטרות, ועד בשלב כלשהו, מה שמפריע לו לרוץ במשחק, ושהוא אומר, רגע, אבל השגת המטרה היא לא מוחלטת. כאילו, המטרה לא תמלא לי יושר מוחלט. וגם נכנס לו ספקות האם המטרה היא ראויה. כן. האם הדרך להשגת המטרה היא ראויה. עכשיו, אם זה משחק, אז מה אכפת לי אם המטרה ראויה? ומה אכפת לך אם השגת המטרה ראויה? מה אכפת לך מה הדרך? זה משחק. אבל מאחר שאתה לוקח את החיים יותר מדי ברצינות, לכן אתה פה אומר, רגע, אם אני קשל, ואם אני הולך בדרך לא נכונה, ואם העסק יקרוס. גם גורמים לי להסתכל על זה, אוקיי, אנשים מסביבים. עכשיו בוא נעשים משם. הכל בסדר, הכל בסדר. אני לא חולה, הכל בסדר. הכל בסדר, הכל בסדר. אני בסדר, תאמין לי שאני בסדר, הכל בסדר, הכל סבבה. אבל כאילו, כשאנשים מסתכלים מהצד, זה נראה להם כאילו, אני עוד מקבל את זה בצורה. מה אכפת לך עכשיו מהאנשים? איך הגעת אנשים? אנחנו מדברים עליך. אנחנו מדברים עליי, נכון. אתה חד בוואקום, בתוך הוואקום יש הרבה דברים, ואתה בוחר לדברים מסוים לייחס משמעות, לדברים אחרים לא לייחס משמעות, יש לך בחירה. אתה יכול להתעלם מהם, יכול לא להתעלם מהם. אם אתה בבית משוגעים, אתה יכול להיות משוגע. אני שואל אותך. שאלה, לא יודע. אם אתה בבית משוגעים, אז מישהו כנראה שם אותך שם כי אתה... אתה שם. מה? כי הוא חשב אותך שייך לשם. לא, עשית תאונת דרכים, הרכב שלך נפל לתוך בית משוגעים. חטפו אותך חוצנים, השפזו אותך בבית משוגעים.
אתה אינדיבידואל, יש לך את הזכות להסתכל על החיים איך שאתה רוצה, מישהו מכריח אותך להסתכל על החיים. עוד פעם, תקשיב, אם היית חושב, אם אתה משחק מונופול, אתה מפחד להפסיד את הכסף במונופול? לא. למה? כי אין לו שום ערך... יש לו ערך, אתה יכול לנצח במשחק. ואם תפסיד, אתה תפסיד במשחק. אתה מכיר את התוכנית הזאת, כלוב הזהב? לא. הכלוב, לא? איך זה נקרא? הכלוב או כלוב הזהב? כלוב הזהב. אתה לא מכיר את התוכנית כלוב הזהב? אתה לא מחובר, מה, אתה חי בבועה? אמרנו שאתה חי מחובר לאנשים. לא, מסתדר... יש תוכנית, שואלים אותך שאלות, מכניסים אותך לתוך חדר, רוץ, תביא מה אתה מצליח, שלך. נותנים לך 10 שניות, 20 שניות וכו'. עכשיו, מה שקורה, אתה נגיד אוסף צובר מתנות בשווי X, אבל אם נכשלת, הלך כל המתנות. אבל זה משחק. אוקיי. עכשיו, אתה מתייחס לחיים שלך לא כמשחק, אתה מתייחס לחיים שלך כאיזה משימה להצלת העולם או משהו כזה. נכון. ככה, לא יודע, ככה... כמו נגיד ששולחים אותך לחלל, תציל את כדור הארץ מפני התנגשות אסטרואיד. כי אני יוצא מנקודת הנחה שיש לכל דבר, נגיד, בקיום הזה, יש לו איזה סוג של משהו שהוא... משמעות, ייחודיות. משמעות שתורמת להרמוניה. זה בדיוק מה שגם אני חושב. תזמורת, אוקיי, תזמורת שמנגנת... אבל אתה לא באמת חושב את זה, אתה לא נכון, אתה לא חושב את זה. למה? אם הייתה חושבת, היית מסכים איתי. מה התפקיד שלי בהרמוניה, אם... אז תגיד, תקשיב, אם אתה מבין, יש לי שאלה, או שלכל דבר פה בחיים יש משמעות, או שלא, או שזה סתם, נכון? נכון. מה אתה חושב? שתי התשובות טובות לי, שתי מובילות לאותו מסקנה. מה שבא לך, אני אוביל אותך... אם הכל סתם, תפסיק ללחץ, זה סתם, נכון? נכון? נכון. אם הכל משמעותי, גם כן למה אתה נלחץ, למה? כי אם הכל משמעותי, אז גם לכישלון יש ערך. למה אתה מזלזל בכישלון? כישלון, זה חלק מההרמוניה. יש לכישלון ערך אם אתה... אני חושב לא, אם לא, יש פה את ההליך לא של למידה. לא, אז עכשיו עשית מניפולציה לעצמך. כי אם כל דבר יש לו משמעות, זה אומר שהוא כשעצמו יש לו משמעות. הוא לא מקבל את המשמעות שלו מדבר אחר, הוא בפני עצמו משמעותי. להיכשל זה כשעצמו טוב. להצליח זה טוב? להצליח זה טוב. למה זה טוב? מה הפך את זה לטוב? הרגשה טובה. אוקיי, אז אתה יודע מה טוב וכישלון? הרגשה רעה. איך תצליח להשיג הרגשה רעה בלי כישלון? מה שכישלון נותן לך זה תחושות רעות. גם תחושות רעות יש להם צורך. מה, רק תחושות טובות? אם יהיה רק תחושות טובות, גם לא יהיה רק טובות, גם נכון? אם יהיה רק תחושות טובות, יהיה תחושות טובות? אם יהיה רק תחושות טובות, יהיה תחושות טובות? יהיה בסוף תחושות טובות? לא הבנתי. אם כל היום תרגיש רק טוב, אתה יכול להרגיש בסוף טוב? כן? אם תהיה רק שבע, אתה בסוף תשכח מה זה שבע. הבנתי. מה הבנת? שכאילו האינדיקטור שלי להרגשה הטובה זה הצד הנגדי, נגיד. למה? ועכשיו. ואם יהיה רק רע, אתה תרגיש רע? לא. כי אתה כבר לא יודע מה זה טוב, נכון? נכון. עכשיו, למה אתה חושב שהרע קיים בעולם? שתוכל לדעת מה זה טוב. אתה מבין? ולמה אתה חושב שהטוב קם בעולם? רגע, תן לי לסיים את המשפט. ולמה אתה חושב שהטוב קם בעולם? שתוכל לדעת מה זה הרע. זאת אומרת, שמה המטרה בחיים? להרגיש רע. בשביל מה יש דברים טובים? כדי שבסוף תוכל לדעת מה זה רע. אז אני אגיד לך, אני חמדן. אני רוצה 2% רע, 98% טוב. אי אפשר אבל. אני רוצה שליטה. אבל אי אפשר. אבל אי אפשר. אבל אי אפשר. אי אפשר. למה אי אפשר? אי אפשר, כי זה, אם אתה רעב קצת, אתה יכול להיות שבע קצת, אם אתה רעב הרבה, יכול להיות שבע הרבה. נכון או לא נכון? עכשיו בהיגיון, נכון או לא נכון? אם היית בודד 10 שנים, וקרת מישהי, אתה תשמח המון. אם היית בודד 50 שנה וקרת מישהי, אתה תשמח... 50 שנה, כן. מה לעשות? אז אתה אומר שהתענוג כאילו יותר גדל דווקא כשאתה יותר, נכון. יותר רוצה ויותר... גם הפוך, גם הסבל גדל כשהתענוג גדל. אם היית בזוגיות 10 שנים ונפרדת, זה גרוע מאוד. אם היית בזוגיות 0.5 שעה ונפרדת, לא אבל ככה, אתה מבין? זאת אומרת, כמה שאת סברת קודם, עכשיו תסבול יותר. כמה שסבלת יותר, אתה תענה יותר. אז זאת המתמטיקה, ככה אני צריך להסתכל על זה. כאילו... למה? אתה לא צריך, עוד פעם מתי מה צריך. ככה זה עובד ככה, זה גם לא מתמטיקה, זה באמת ככה, תבדוק, זה ככה. אם הבנת. אם כל החיים שלך היית יחף, מביאים לך נעליים, ישנות, אתה שמח. אבל אם כל החיים שלך נעלת נעליים טובות, אז מביאים לך נעליים ישנות, אתה עצוב, וזה אותו נעליים.
אני מנסה להסביר לך עוד פעם. אני מסביר, הוא בראש שלו תופס את המטרות שיש בעולם כמחויבות. במובן שתופס אותן כמוחלטות. עכשיו, ברגע שהוא מתייחס למטרה... שיש להם סיבה, שיש ערך מסוים, נגיד, קיבלתי רצון מסוים לעשות משהו, יש לו ערך. כן, אבל מה שאתה שוכח בו זמנית, שגם אם לא תעשה את זה, יש לזה ערך. זה אתה מפספס בסיפור. מה, השלכה במובן הזה? כן. לך יש רצון לחיות. אוקיי. מה אתה הכי רוצה? מה אני הכי רוצה? כן, מה אתה הכי רוצה? נגיד שאתה הכי רוצה להרגיש טוב, נניח. אוקיי. מה פחות מזה אתה רוצה? לחיות, נכון? לחיות אתה מאוד רוצה, נכון? כן. יפה. עכשיו, מה אם למות? זה רע? בסוף אתה תמות בכל מקרה. אתה בכל זאת מנסה לחיות. נכון. עכשיו, אם כשאתה מנסה לחיות, אתה אומר, אני בשום פנים אף לא מוכן למות, אז אתה גם לא יכול לחיות. כי אז לא תלך לרחוב, אולי תידרס. לא הבנתי. אם אתה רוצה לחיות, אתה רוצה לחיות? כן. אוקיי, עכשיו, אתה מוכן לעשות פעולות שאולי יגרמו לך למוות? כמה אתה רוצה לחיות, המון? כן. אתה מוכן לעשות פעולות שאולי יגרמו לך למוות? אתה מוכן להסתכן? אני עושה דברים שאולי יגרמו לי למוות. נכון. אני נוהג, אני... או אפילו שותק עושה, אולי זה מורל. נכון. יפה. עכשיו, אם היית אומר, לא, אני לא עושה שום פעולה שתסכן את חיי, בכל מקרה היית מת, נכון? כי לא היית עושה כלום, לא אוכל, לא שותה, לא עושה כלום. אולי אני נשן, אם אני נשן לא יתעורר. לא ישן. מה אני מנסה לומר? אלא מה, אז איך אתה בכל זאת עושה פעולות? כלומר, זה החיים, בסוף מתים בכל מקרה. ועכשיו מקסימום אני אמות קודם, נכון? ואז אני אגיד לך, רגע, אבל אם אתה לא אכפת לך למות, אז למה אתה מתאמץ לחיות? תגיד לי, אני יודע מראש שאני אמות, בכל זאת אני מתאמץ לחיות, נכון? נו כן, אבל מתישהו, זה ברור אבל שאנחנו נמות, זה לא שאלה. אז למה אתה מתאמץ לחיות? כי בינתיים, יש פה... מה אכפת לך? מה, אתה לחוץ על התאריך? מה אכפת לך? כי יש פה דברים כיפים גם, כאילו... נכון, אבל גם לא כיפים. גם לא כיפים. ואחרי שאתה מת, זה כבר לא משנה מה היה קודם, גם נכון. אחרי שאני מת, ברור שיש שום דבר כבר משנה. אז יפה, אז למה אתה מתאמץ בכל זאת? מה אני מנסה לומר? מה אני מנסה להעביר מסר? אם אתה תיקח מטרה, רצון, ואתה תתייחס אליו כאל מטרה מוחלטת, מה זה אומר מטרה מוחלטת? זה אומר שאני חייב להשיג את זה, בואי ובוא לי אם אני אקשל בהשגת המשימה. אם זאת הגישה שלך, הלך עליך. כי אתה כבר הלך לך כל המטרות, נרס לך החיים. לא להיחס בזה יותר מדי, זה העניין. עוד פעם, לא. תבין את מהות הדבר. תן גם תבינו את השכל של הדבר. אם הוא לוקח מטרה, והוא מתייחס אליה כאל מטרה מוחלטת, מה זה אומר מוחלטת? מחויבת, אני חייב להשיג את זה. חייב להשיג את זה במובן שההפך של זה שולל אותו מכל וכל, בלתי אפשרי. הוא רוצה להצליח בעסק. עכשיו, הוא מגדיר לעצמו, אני חייב להצליח בעסק, במובן שלהיכשל בעסק זה לא אפשרות מבחינתי. זה נקרא מחויב. אם אני חייב את זה, אז ההפך של זה הוא לא אפשרי. מה ההפך של... כאילו, אם אני חייב ללכת ימינה, אז לא אפשרי שאני אלך שמאלה. אם אני רק יכול ללכת ימינה, אני גם יכול ללכת שמאלה. עכשיו, אם אתה קם בבוקר, ויש לך רצון לבנות עסק, אימפריה כלכלית ולהתעשר וזה, אתה אומר, אני חייב להשיג את הרצון הזה, במובן שאני כל כך חייב להשיג אותו, עד כדי כך שאתה אומר, אין שום אפשרות מבחינתי שאני אכשל, כי אתה לא מוכן לקבל את הכישלון כאופציה. אם זה המצב, אז מה שנגרם לך, שאתה נהיה אומלל. כי אתה מת מפחד להיכשל, אתה לא בטוח שהמטרה שלך טובה, אתה לא בטוח שאתה הולך בדרך הנכונה, אתה אומר, ואם אני אכשל, ואם המטרה שלי לא נכונה, ואז אני אכשל במטרה אחרת, הלך לך לחיים. כי מצד האמת, אתה גם לא יכול למצוא שום מטרה יחסית, אתה לא יכול למצוא שום מטרה יחסית שאתה תרגיש כלפיה לב שלם. זה מה שאני אומר. אין שום מטרה יחסית בעולם. זה גם המצב, זה המצב, שאני לא מרגיש שלם. אני מסביר לך מה זה נובע. אני מסביר לך מה זה נובע. אפילו לך לאורך הצהריים. למה אתה לא מרגיש שלם? כי מצד האמת אי אפשר להרגיש שלם לגבי שום דבר. אז למה אני מכיר אנשים שלכאורה, אתה מסתכל עליהם, אני נראה לך כאילו... אני תכף אגלה לך, תכף. עוד פעם, אם הוא לוקח מטרה יחסית ומתייחס אליה כאל מטרה מוחלטת ורוצה להשיג שלמות,
הלך עליך. למה? כי אין שום דבר בעולם הזה שהוא מושלם. אין אפילו מטרה אחת בעולם, שאם אתה תפעיל את ההיגיון שלך עד הסוף, אתה תגיע למסקנה שהיא מטרה טובה. אין אפילו מטרה אחת בעולם כולו, שאם אתה תפעיל את המוח שלך עד הסוף, שאתה תחשוב שזאת מטרה שהיא טובה והיא רק טובה, אני בטוח רוצה להשיג אותה, אין כזה בעולם. אין שום דרך בעולם להשיג מטרה ושתהיה בטוח ב-100% שזאת המטרה הנכונה, או שזאת הדרך הנכונה, אין דבר כזה. עכשיו, למה יש אנשים שכיף להם בחיים? כי מראש הוא פחות סובלים לך. מצד שני, גם יש לך את היתרון שלך. תכף נסביר למה היתרון במצב שלך. אתה יודע, כי הם אמנם לא סובלים, אבל גם קדימה הם עושים את המטרה, הם גם לא ינו יותר מדי. אתה מסכים איתי? הם לא סובלים, אבל אם הוא פתאום מתעשר, הוא יגיד, בסדר, נו, גם לא, אם לא הייתי איתה פרק כלום. בכל מקרה, טוב, תכף אני אסביך, תכף אני אסביך. בכל מקרה, הצד לא לסבול, הדרך לא לסבול, זה זה שאתה לוקח מטרה, שיש לך רצון, ואתה אומר, נכון שאני רוצה את זה, אבל זה לא מחויב, זה אפשרי. זאת אומרת, אני רוצה להשיג את זה, אבל לא מחויב שאני אשיג את זה, אפשרי, מבחינתי גם אם אני אקרה הפוך, סבבה. למה? למה שתגיד שגם אם יקרה הפוך זה טוב? למה שלא אכפת לך שיקרה הפוך? כי שניהם טובים, כי שניהם רעים, כי שניהם לא משנים. אתה צריך להגיע למצב שבחינתך כשיש לך מטרה בחיים, שהיא לא תהיה מחויבת, שהיא תהיה אפשרית. שהיא תהיה אפשרית, אוקיי. זאת אומרת, וזה מה מבטיח לי? מה זה אומר? זה מבטיח לך, קודם כל, שלא תהיה מתוסבך עם עצמך, למה? כי אם אתה רוצה להקים חברה, נגיד עסק, תתייחס לזה כמו שאתה רוצה לשחק מונופול, כמו שאתה רוצה לנצח בשש בש. זהו, אתה יודע, אתה אומר, ואם אני לא אעשה את המהלך הנכון, בסדר, לא יקרה כלום, אני אפסיד את החברה, מה קרה? זאת אומרת, מחר בבוקר אני יכול לקום פתאום עם איזה רעיון אחר, לחברה אחרת, גם או זה לא ישן? כן, תזרום. בא לך להחליף, תחליף או בא לך לתחליף. אתן לך דוגמה, נגיד שהיית יודע שאתה בימאי של סרטים, שלא חסר לך כסף, שום דבר, ועכשיו אתה משחק באיזה הצגה. אכפת לך איזה תפקיד אתה משחק, אם אתה משחק את התפקיד של העשיר או של העני? לא. זה רק משחק, מה אכפת לי בהצגה אם אני עשיר או עני? זה רק הצגה, אני לא זה ולא זה, אני משהו אחר בכלל. עכשיו אם נגיד היית יודע שאתה בכלל אלוהים, אתה בכלל טוב איך שאתה. בכל מקרה אתה מי שאתה. עכשיו רק שמים עליך תחפושת. יש תחפושת של הומלס, יש תחפושת של איש עסקים, שתי תחפושות שונות, כמו פורים. עכשיו, אתה לחוץ, לא, אני רוצה להתחפש לתחפושת שלו, מה אכפת לך? זה רק תחפושת, זה לא אתה בכלל. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא אני, זה כאילו... אתה מי שאתה, בכל מקרה, אתה רואה שולחן? אתה רואה קיר? הוא מי שהוא, נכון? כן. גם אתה, מי שאתה. אתה לא יכול לא טוב ולא רע, אתה מי שאתה בכל מקרה. יש שולחן, יש אותך, זהו. כאילו, אל תסבך את זה מעבר לזה. נעים מאוד שולחן, נעים מאוד אתה. זהו, מה אתה מסבך? לא, אבל אני הצלחתי, לא הצלחתי, נכשלתי, מה המטרה שלי? מה אתה, איך הגעת לזה בכלל? השולחן יש לו מטרה? הוא לקשה עצמו. לא, אתה נותן לו מטרה. הוא מקשה עצמו, יש לו מטרה? הוא עומד פה, נכון? אוקיי. כלום, נמצא. אתה, מה אתה עושה פה ביקום הזה בחלל? נמצא. מי שלח אותך במטרה? מאיפה הגעת לפה? תן לנו את האינפורמציה. מה אני מסביר עוד פעם? אתה לוקח את הדברים כמחויבים, אתה לוקח את המשחק הזה יותר מדי ברצינות. וכמו בפורים, נתנו לילד להתחפש לסופרמן, הוא חשב שהוא סופרמן, ניסה לקפוץ מהחלל, אמרו לו, לא, לא, זה רק תחפושת, אתה לא סופרמן. אתה מבין? עכשיו, היה אחד בפורים, נתנו לו תחפושת של שודד, רצה לשדוד, אמרו לו, תקשיב, זה רק פורים, זה לא, אתה לא, אל תשדוד. היה אחד בפורים, התחפש לאיש עשיר. רצה לקחת לקנות רכב, אמרו לו, לא, זה רק תחפושת, רק את הכסף. מה אני בא לומר? מה אני בא לומר? אתה מי שאתה. אתה מבין מה אני מנסה לומר? עכשיו, מה החיסרון במה שאני אומר? כן, אבל זה לא מספיק טוב לי. יפה, למה? זה לא מספיק טוב. ככה כי אמרו, כי... מה זה כי אמרו? כי אתה יודע ש... זה לא מספיק טוב לך? זה לא מספיק טוב לי, כי אני רוצה יותר. אז תסבול, יש לך גם את האופציה לסבול. אני רוצה יותר. אז תסבול, תראה, אתה מוכן, אתה באמת רוצה יותר, אתה מוכן לסבול למען זה? אני כבר סובל למען זה, מה זאת אומרת? אז תמשיך. לא, לא, בוא תקשיב, בוא תקשיב ברצינות, תקשיב. מה החיסרון במה שאני אומר? מה שאני נתתי לך זה גישה לחיים. מה החיסרון שלה? בכל דבר יש חיסרון, נכון?
חיסרון בגישה של מה שאני אמרתי, שאם אתה תחשוב רק ככה, לא יהיה לך גם חשק לשחק. כי אין לזה שום משמעות. נכון, נכון. אם אתה חושב איך שאתה חושב, אם אתה חושב איך שאתה חושב... אני חייב לתת ערך למשהו. בשביל לעשות משהו, אתה חייב לתת ערך למשהו. ערך יחסי, לא מוחלט. תקשיב. אם אתה תמשיך בגישה שלך, גם כן אין טעם לחיים. כי בכל מקרה אתה לא נהנה משום דבר, כי אתה אף לא בטוח שזה טוב, כי אתה אף לא מרוצה, אין טעם לכם. עכשיו אם אתה תבוא את הגישה שאני הצגתי אותה קודם, לא הגישה שלי, הגישה שהצגתי אותה קודם, שזה ההפך, שאומר אין הבדל בין דבר להיפוכו, גם כן אין טעם לחיים, אז יש מה לחיות, זה לא משנה, צער למות וזהו, נכון? יפה, אז מה המינון, מה השלמות? השלמות זה דבר והיפוכו. כי מי שהולך בגישה של מה שהזכרתי קודם, זה לא הגישה שלי, אבל מי שהולך בגישה של מה שהזכרתי קודם, גם כן החיים שלו על הפנים. כי הוא, כאילו, אין לו טעם, הוא לא נהנה משום דבר, שום דבר לא משמח אותו, הוא כמו שולחן, תרביץ לו, זה לא מעניין אותו כלום. איזה חיים זה בכלל? זה לא חיים, זה מוות. בצד שני, גם החיים שלך זה לא חיים, זה רק בצוג של מוות, כל מה שאתה עושה אתה לא מרוצה. תבין, אז מה התשובה, מה הפתרון? הפתרון זה להיות באמצע. שאתה גם מצד אחד יודע ששום מטרה היא לא מוחלטת, ושמצד האמת זה לא משנה מה אתה עושה, תיקשה לתרוויח, ומצד שני אתה עושה את ההפך, אתה אומר לו יש משחק ואני מאמין שאני צריך להיות עשיר ואני מאמין שאני צריך ככה וככה ואתה רודף אחרי זה. אתה מבין את הכוונה? לא, כי אני קשה לי לשכנע את עצמי רגשית, הרי כשקורה משהו טוב אתה מטבע דברים שמח, אין, אז כאילו... משהו טוב אף פעם לא קרה, תקשיב, אף פעם בחיים, רגע תעצור, אמרת משהו לא נכון. אף פעם בחיים לא קרה משהו טוב, אף פעם בחיים לא קורה משהו טוב, אף פעם בחיים לא יקרה משהו טוב. שום דבר רק שעצמו הוא לא טוב. משהו שאני מגדיר אותו. אה, זה הבדל הגדול. מה שאני רוצה, אוקיי? משהו שאני רוצה. שקורה משהו שאתה רוצה המון, טוב לך המון, שקורה משהו שאתה רוצה קצת, אבל קצת כשלא קורה משהו שאתה המון רוצה אותו, רע לך המון. כן. בסוף זה משחק של הרצון שלך. בסוף זה משחק של הרצון. עכשיו, מה המחיר? אם אתה רוצה משהו חזק, מה הרווח שאתה מקבל? שאם השגת אותו, אתה מאוד שמח. מה הנזק שאתה מקבל? שאם השגת אותו, אתה מאוד מפחד להפסיד אותו. נכון. אם עוד לא השגת אותו, אתה מאוד מפחד שלא תשיג אותו. נכון. כלומר, זאת אם יש לך רצון ואתה רוצה אותו חלש, מה הרווח שאתה מרוויח? שאם תשיג אותו, לא תפחד לאבד. שאם לא תשיג אותו, לא תפחד שלא תשיג. גם הסיכוי להשיג אותו, הוא קטן. נכון. אבל מצד שני, גם אם לא תשיג אותו, לא יגרם הרבה נזק, אתה גם לא רוצה אותו. אמת או לא אמת? תחשוב בהיגיון. אם יש רצון שאתה מאוד רוצה אותו, זה מגדיל את הסיכוי שתשיג אותו. נכון. אם תשיג אותו, אתה תהיה מאוד שמח. כן. אם תשיג אותו, זה התתרונות, חסרונות. אם תשיג אותו, אתה מאוד פחד לאבד אותו. נכון. ועד שתשיג אותו, אתה מאוד סובל, כי עוד לא השגת אותו, אתה פחד שאולי לא תשיג אותו. אמת? כן. יפה. עכשיו, אם יש לך משהו שאתה רוצה אותו חלש, מקטין חסרונות, מקטין את הסיכוי שתשיג אותו. אם תשיג אותו, לא תהיה יותר מדי שמח. עד שתשיג אותו, אתה לא יותר מדי סובל, אבל זה ה... לא, הרבבנו פה חסרונות ויתרונות. יתרונות, שאתה לא סובל עד שתשיג אותו, ושאם לא תשיג אותו לא קרה כלום, ושאם תשיג אותו לא תפחד שתפסיד אותו. מה החסרונות? שיש פחות סיכוי שתשיג אותו, ושאם תשיג אותו לא תשמח יותר מדי. זאת האמת, זאת האמת. יש יתרונות וחסרונות. אם תגיד שהרצון שלך הוא מאוד חשוב, יתרונות, תגיד שמה שאתה רוצה לא חשוב בכלל, גם יתרונות וחסרונות. ולכן, תגוון איך שבא לך. בא לך ללכת לאזור הזה, לך לאזור הזה, בא לך לאזור הזה, לך לאזור הזה, אבל זה לא באמת משנה בסופו של דבר. זאת אומרת, פשוט לעשות, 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 ולא וכאילו בלי לטמטם לעצמי יותר מדי את המוח. בדיוק הפוך. סתם, אני אסביר לך מה הכוונה בדיוק הפוך. זה לא פשוט לעשות, לעשות. פשוט להבין, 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 ואז ממילא אתה תעשה מה שתעשה וזהו. מה שמשנה זה פחות מה תעשה. מה שמשנה זה מה תבין. אם תבין שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, אתה תרגיש בצורה אחת את החיים. אם אתה תחשוב שיש דברים שהם רק טובים או רק רעים, אתה תבין אחרת, אתה תחווה אחרת. אבל אני שואל לגבי, ברור, הצעדים עצמם. בפועל מה לעשות, בפועל מה לעשות. הצעדים עצמם, מה שאתה חושב? איך אתה יודע אם זה באמת? אתה לא יודע, ואין דרך לדעת. יש דרך באופן יחסי לדעת, אין דרך מוחלטת לדעת. זה מהות התשובה שאני נותן לך. לחיות עם הספק בקיצור? כן, אבל אין איזה פתרון. אין איזה פתרון. למה אתה חושב
אתה חושב שאלוהים יש לו ודאות? מה הוא רוצה לעשות? אם כן, למה הוא משנה? יש לו אנשים שמתנהגים כאילו שם. אם כן, למה הוא משנה? אם אלוהים היה מחליט מה הוא רוצה לעשות, היה מפסיק, נכון? תעשה ותעצור. למה הוא כל הזמן משנה? כי גם הוא עוד להחליט מה הוא רוצה לעשות. הוא אלוהים ועוד להחליט מה הוא רוצה לעשות. אתה רוצה לדעת מה אתה רוצה לעשות, אפילו הוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות. למה אתה חושב שהוא מחליף לך את המטרות? הוא פעם בבוקר אומר, בוא נשלח אותו לשם. אחרי כמו מלא גמלא, בוא נשלח אותו למקום אחר. אז מה זה הטיזינג הזה? מה זה המשחקים האלה? מה הקטע? יש באג במנגנון. זה הבאג הזה, אני צריך לחיות עם זה. מה הברירה? אתה יכול למות עם זה, אבל זה גם, אתה בסוף אתה עם זה בכל מקרה. הבנתי שאין פתרון. הבנת בערך. הבנתי ש... בואו נתראה. אם אתה תתעקש למצוא פתרון, אפשר להביא לך פתרון. אם תתעקש למצוא פתרון... כבר הרגשתי טוב עם זה שאין פתרון, עכשיו אתה נותן לי פתרון. לא, זה פתרון אבל אחר. תקשיב, אם אתה תתעקש, תגיד לו, אני אין דבר כזה, אני רוצה פתרון. אני קונטרול פריק, אני רוצה פתרון, בסדר? אני קונטרול פריק, אני רוצה לשלוט לגמרי בחוויה שלי, בסדר? אני רוצה, כאילו, לא יודע. עכשיו עולים לרף העליון יותר. עכשיו בשביל זה אתה צריך לברר מי שלח את אלוהים. לא, אני לא צוחק איתך, לא צוחק איתך. מה אכפת לי מאלוהים לך, אני מדבר עליי. אני אסביר לך, לא, לא. כדי שלך יהיה טוב אם אתה תקשיב. יש פה חיים, בחיים האלה יש באג, שהוא גם יתרון, שהוא גם פלוס. שאומר שבכל דבר יש יתרון וחיסרון, לא משנה איך צורב את זה, יש בזה דבר טוב, יש בזה דבר רע. עכשיו, מצד אחד זה דפקטיבי, כי כל מה שלא תיפול, יש לך בזה בג, יש בזה חיסרון. מצד שני, זה חיובי, כי לא משנה מה אתה עושה, יש בזה גם יתרון. עכשיו, אם אתה רוצה שלמות, אתה אומר, לא, אני רוצה שלמות, אני רוצה להיות בטוח מה המטרה שלי, ולהיות סגור על זה שזה טוב. זה משחק אחר, זה משחק לא של בני אדם, זה משחק של ברמה ליגה אחרת. זה משחק שאתה צריך לשבת, להבין למה העולם קיים, למה המציאות קיימת, זה צריך לשבת על זה. אם תפצח את הקיום, את המשמעות, אז יצאת מהלופ, ועכשיו יש לך בחירה חופשית, עכשיו אתה יכול לעשות, אתה יכול לא לעשות, אתה יכול עוד לשתוק, מה שאתה רוצה. אבל אם אתה פה במשחק הזה, כבן אדם רגיל לאנושי בשר ודם, יש תמיד חיסרון, תמיד יתרון, סל שלום, כאילו אין פה איזה משהו ספציפי שאתה יכול להיות בטוח שהוא יותר טוב ויותר רע. ככל שאתה גם יהיה יותר חכם, ככה יש חדור ספקות. כמה אנשים כאלה שמשחקים את המשחק בצד השני, כמו שאתה אומר? שלושה. שלושה? מיליון. מה זה משנה? כמה אנשים? איפה אני יודע כמה אנשים? אני ספרתי אותם, עברתי אחד אחד, שאלתי מאיפה אני יודע, אמרתי, בתור מה אתה שואל אותי כמה אנשים? לא, כי זה נראה על פניו שזה לא כזה הזוי, כאילו יש הרבה אנשים שהם... זה נראה כאילו הם משחקים את המשחק ב... איזה משחק? רגע, על מה אתה מדבר עכשיו? על איזה זווית? אני מדבר על אנשים שמצליחנים מאוד. בוא נדבר עליך, מה אכפת לך מהאנשים האחרים? בסדר, נגיד, בהגדרה של... את מי ראית, נגיד, מצליח מאוד? תן דוגמה, שם. אני יודע, טוני רובינס, סתם. הוא מצליח מאוד? כן. למה אתה מגדיר אותו כמצליח? מה הופך אותו למצליח? לא יודע, משהו שהבן אדם שדר, הוא אישי... מה הוא משדר לך שהוא מצליח? וזה נחשב? זה כישלון. אם כולם מכירים אותך, זה אומר שנכשלת במצוא המשימה. אם מרגל חשפו אותו, הם לא הלך עליך. מי חיד שזה שמכירים אותו זה אצלך, אולי זה כישלן. אוקיי, יש לו איים, אוקיי, שהוא רכש, הוא התחיל ב... אבל הוא נכשל. הוא התחיל ממקום מאוד קטן. האיים שלו זה היה רכישה שהוא נכשל בה. איך אני יודע שהוא נכשל ברכישת האיים? אם הרכישה הייתה טובה, למה הוא לא הפסיק לעבוד? למה הוא ממשיך להתאמץ? אם קנית מה שרצית... אולי זה מה שהוא אוהב לעשות. אז הוא עוד לא הצליח, מה הוא אוהב לעשות? להדריך אנשים. והוא הצליח כבר להדריך אנשים? הוא כבר הצליח? אני לא יודע. מה אתה חושב? אמרת שהוא איש מצליח. הוא הצליח? אם הוא הצליח, אז למה הוא ממשיך לעשות את מה שהוא עושה? הוא כבר הצליח. תראה, אם אני קם בבוקר ואני רואה שהוא עובד קשה, כנראה שהוא לא הצליח. אם הוא הצליח, למה הוא צריך להתאמץ? השאלה אם זה מאמץ. הוא לא מתאמץ. הוא לא עושה פעולות. לא, הוא עושה פעולות, אבל... זה לא מתאמץ, הלכת לעשות. למה הוא נהנה מהם? כי זה חסר לו. אם זה לא חסר לו, איך יכול לנות מהם? אז אם זה חסר לו, זה עוד לא הצליח. אמת או לא אמת? תחשוב בהיגיון. זה שהוא עשה שלט איך להצליח, זה לא אומר שהוא מצליח. אז מה אם הוא נחשב לאיש מצליח? הוא הצליח לרמות ארבע אנשים שחשבו שהוא מצליח, אבל זה לא אומר שהוא באמת מצליח. כי
כי אותי לא הצליח לרמות, אתה מבין? אז הנה, לא נחשב במשימה. תחשוב בהיגיון, תן דוגמה, מי למישהו מצליח, תן דוגמה. מישהו מצליח, מה, מהארץ, אני לא יודע, לא לחשוב... מהעולם אפילו מההיסטוריה הרחוקה. לא ביבי, אוקיי. נפוליאון. מה הצליח? היה מצביא גדול, אני יודע, היה לו הרבה, כאילו... איך, למה אתה מגדיר אותו כמצליח? זה נקרא מצליח? למה זה מצליח? אתה יודע איך אתה יכול לבדוק מישהו אם הוא מצליח או לא? שואל אותו, אוקיי. האם הוא רוצה להצליח? כאילו, כל זמן שאתה קיים, אתה לא יכול להצליח, כי יש לך רצונות. מה זה להצליח ולהיכשל? ביחס לרצונות. נכון. ובכל מקרה יש לך רצונות. נכון. אז אתה אף פעם לא מצליח. אתה מצליח להשיג קצת רצונות, ואז באים רצונות חדשים. תקשיב, זה גם לא שיש לך פחות רצונות. אתה חושב שטוני רובינס הזה יש לו פחות רצונות ממך? יש לו את אותו כמות רצונות, רצונות אחרים. אם אתה נגיד חסר לך בית, הוא חסר לו אי. אז אתה אומר, כן, אבל הוא יש לו אי. לא חסר לו בית, נכון, אבל חסר לו משהו אחר. הרצון שלו גדל. אתה יודע, זה לא רק הרצון... אתה עכשיו, אתה... מה המניפולציה פה? כי אתה אמר לעצמך, תראה, לי חסר בית. הוא לא חסר לו בית, יש לו 10, יש לו 100. אז מה אתה חושב? הנה, לא חסר לו מה שחסר לי. אבל בצד שני, יש חסרונות שחסרים לו שלא חסרים לך. השאלה כמה הוא סובל לו. הוא חסר לו אי, יש לו אי. אז חסר לו לקנות מדינה. אתה חסר לך לקנות מדינה? אתה אומר לא, אני רק חסר לי בית. עכשיו, אז הוא אומר, עכשיו, הטוני רובינס הזה אומר, הלוואי הוא רוצה להיות כמוך, הוא אומר, תראה, פעם לא רק חסר לי לקנות מדינה. תראה איזה מסכן, אני רוצה להיות כמוך, שיהיה חסר לי לקנות רק בית, ואז יהיה לי טוב. עכשיו, אתה אומר לא, אני רוצה להיות כמוך, שהוא לא חסר כאן בית, הוא חסר לקנות מדינה. שניכם חסר לכם משהו. בקיצור, למה החלטת שהוא אדם מצליח? על סמך מה? אתה רוצה להיות אדם מצליח? אתה רוצה להצליח בחיים? כן. מה יגרום לך להצליח? כאילו, מה יהפוך אותך למצליח? מה זה נקרא אדם מצליח? אדם שהציב לעצמו מטרות והגשים אותם. ואז מה הוא עושה אחרי שהוא הגשים את המטרות? התאבד. זאת אומרת שמי שהתאבד, זה נקרא שהצליח. יסיים את המטרות. למרות שיש כאלה שהם מתאבדים כי הם לא השיגו את המטרות. אוקיי, זאת אומרת, השאלה למה הוא התאבד, כי הוא השיג את המטרות וכולי השיג אותם. אז יכול להיות שהבעיה באמת בהגדרה אולי. למרות שאם אתה מתאבד, זה אומר שלא השגת את המטרה, להיות מרוצה מזה שהשגת את המטרות. כי לא יכול להיות מישהו שהתאבד בגלל שהוא השיג את המטרות. כי למה אתה מתאבד? כי רע לך, אז לא הצלחת להשיג את המטרות. אז מה זה, מה זה אדם מצליח באמת? מה זה אדם מצליח? שיש לו מטרות ו... לא, אבל אדם שטוב ולהגשים את המטרות שלו, אוקיי, וכל פעם המטרות משתנות כמו שאתה אומר, אבל הוא... אז מה פעם... זה משנה? יש לו בסוף אותו כמות מטרות. אז מה זה מצליח? אז מה הופך אותו למצליח? מי מחליט, תקשיב, נגלה לך סוד, אתה אדם מצליח. קח אותך דוגמה נגיד לפני 20 שנה. אוקיי. היה לך את מה שיש לך היום? לא. הנה, אז אתה אדם מצליח. אתה אומר, לא, אבל יש לי מטרות נוספות שאותם עוד לא הצלחתי להשיג, נכון? קח אותך עוד 20 שנה, יהיה לך את האדם המצליח, אבל אז תגיד, כן, אבל אני מצליח ביחס להוא, אבל אני עוד לא הצלחתי את מה שאני רוצה בעוד 20 שנה. כשנולדת, ידעת ללכת? לא. ידעת לדבר? לא. יכולת לעשות דברים? לא לך כלום, לא ידעת איך קורה, לא ידעת שום דבר, נכון? כן, אבל אתה מודד את עצמך, פי כמה הצלחת, פי כמה אתה היום, פי כמה אתה היום יותר טוב, ביחס איזה סבירה. אנשים שמקיפים אותך, אני יודע. מה איתם? אתה רוצה להיות יותר טוב מאחרים, זה מהות הדבר. יכול להיות, בסדר. אז מבחינתך הצלחה נמדדת ב... תגיד, תהיה פתוח, תגיד, כן, אני רוצה... בהתאם לסטנדרטים שאני מציב לעצמי, אוקיי, כאילו... לא, מה הסטנדרטים? להיות שיהיה לך יותר מה שיש לאחרים. אוקיי, סבבה. אוקיי, ואם יהיה לך יותר מה שיש לאחרים, מה יקרה אז? תפסיק לרוץ? לא. אז מה הטעם לרוץ עכשיו? אם אני אומר לך, תקשיב, תרוץ לשם, אוקיי, אני... וכשתגיע לשם, תמשיך לרוץ. אתה תרוץ? אבל יש משהו כיפי ברדיפה הזאת, יש משהו עדיין כיפי. אז תרוץ, מי מונה ממך לרוץ? אז תהנה. אז תהנה, עד רבה, תתראה לרוץ. אבל תדע מראש, ובכל מקרה אתה תמשיך לרוץ גם אחר כך. אתה מי מפסיק לרוץ? רק בבית הקברות מפסיקים לרוץ.
ואז למה? למה אתה חושב שמפסיקים לרוץ? למה אתה חושב שבבית הקברות מפסיקים לרוץ? רגע, תקשיב משפט. למה בבית הקברות אתה חושב שמפסיקים לרוץ? יכול להיות שמישהו מריץ אותם למקום אחר. אתה מבין? מישהו אמר לו, עזוב, עזוב, רוץ, רוץ, יש לנו עוד משימה לשלוח אותך לאיזה מקום אחר. אז הוא הפסיק לרוץ פה. אתה לא באמת יודע גם שהוא הפסיק לרוץ, אה? שפה הוא לא רץ. אולי הוא רץ במקומות אחרים. אני אגיד לך מה. אוקיי, אינטואיטיבית יכול להיות שיש לנו איזה משהו שככה ב-DNA שאומר לנו שאם אנחנו לא מתקדמים בחיים, אז כנראה אנחנו הולכים אחורה. אני מסכים איתך, צריך להתקדם. ומשם זה למוות. לא, למוות אתה בכל מקרה מגיע. גם תתקדם, גם לא תתקדם. בסדר, אוקיי, אבל אין דבר כזה ישר במקום. או שאתה הולך קדימה או שאתה הולך אחורה. אמת. אבל לפעמים שאתה בעלייה, לא בעלייה, סליחה, שאתה בירידה נגיד. כן. למרות שזה אותו דבר. אם אתה לא רוצה להידרדר, אז נשאר במקום זה ההישג. אם תצליח נשאר במקום זה עצמו ההישג שלך. לא, אבל אני לא חושב שבן אדם נשאר במקום אי פעם. לא, אני אומר שזה התקדמות. נשאר במקום זה בכלל התקדמות. עצם זה שצריך, אתה לא... אוקיי, אני אשאל לך שאלה. איך זה יכול להיות להישאר במקום? נגיד החברה נעה, אוקיי, אם אני עוצר... אני דרגע מסכים איתך שצריך בחיים להתקדם. אם אני עוצר, בסדר, אני עוצר, אני עומד. רק תבינו את השכל שבדבר, כי אני רוצה להראות לו שגם דרך הרצון להתקדם, גם דרך זה אתה יכול להיות מרוצה מה שיש לך. רק תפרש אחרת את מה שיש לך, שזה ההתקדמות. לא רוצה להגיד לו בשביל מה צריך להתקדם, לא תתקדם. ואת מה שיש לך כרגע תפרש שזה התקדמות. הצלחת להתקדם בזה שהצלחת לא להידרדר להיות מישהו אחר. אתה נולדת מושלם, ככל שאתה משנה יותר דברים, ככה אתה מידרדר. ההתקדמות שלך מתבטאת בזה שאתה מצליח לשמר את הסטטוס קוו. אתה לא רוצה שיהיה קרע בעם, נכון? אתה לא רוצה שיהיה קרע בעם, נכון? אתה שמר את הסטטוס קוו. קראו את הנייר, ואז אמרו, בוא נחבר אותו. אז אמרו לא, אבל אם אתה תחבר אותו, אתה תעשה קרע בקרע. אז תשאיר אותו קרוע. אתה מבין את הכל? אתה יודע מה אני מדבר, נכון? קודם כל עשו קרע, אמרו אלה, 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 כן, אלה לא. נכון. אז אמרו טוב, אבל אם עכשיו אתה תגיד שלא מחלקים יותר כסף בחינם, יהיה קרע בעם, יהיו מלחמת אחים, כי אלה שחרו לחשבון אחרים, יגידו, מה פתאום אתה לוקח לנו את הזכויות. שמה קרע בעם, תשאיר את הקרע בעם הקיים. זה גם התקדמות, הם הצליחו להתקדם, הם התקדמו בלשמור על ההידרדרות. אז לשמור על ההידרדרות. הם הצליחו לגרום לאנשים להיות עניים כדי להצביע להם עוד פעם. מה התפקיד שלהם? לוודא שאנשים יישארו עניים. כמה אנשים עניים הבאת? זה מי שיצביע לך. כי אם תצליח להוציא אותם החוץ, אתה בן את השלטון של עצמך. זאת אומרת, ההתקדמות שלו זה בכמות, בכמה הוא הצליח להשאיר את האנשים עניים. זאת אומרת שלפעמים לשמור על המצב הקם, זה התקדמות בכלל. נכון או לא? אם נגיד לדוגמה, הם דואגים לעניים, נכון? תקשיב, הם דואגים לעניים, נכון? רגע, מה אתה צוחק? כן, לא מבין את הדוגמה הזאת. אתה לא מבין את הדוגמה? כרגע. יפה, יפה. טוב, תמשיך, בוא נמשיך ממך, נו. לא, תן את הדוגמה, נו, אנחנו מבינים. טוב, תקשיב, הם דואגים לעניים, נכון? עכשיו, מה יקרה אם הם ידאגו לעניים באמת ועניים יהיו עשירים? הם יקשלו, כי אז לא הצביעו להם עוד פעם. זאת אומרת, הם דואגים שתהיה עשיר, אבל רק בזכותם שזה בעצם מה שתישאר עני. מה שאני בעצם בא להגיד שהתקדמות והידרדרות זה הכל עניין של פירוש. אתה מבין אותי? בערך? בוא נדבר עליך. מה אתה רוצה? להיות אדם מצליח? אתה רוצה אדם מצליח? אמרתי, אני רוצה תחושת ודאות שאני קם בבוקר, שאני עכשיו בכיוון הנכון, מתקדם. בכיוון הנכון לאיפה? לאיפה אתה רוצה להגיע? תן דוגמה, נבין. זה נכון. אני אביא לך את הוודאות, רק תגיד לאיפה אתה רוצה להגיע, אני אביא לך. צלם. תהיה צלם. מה השאלה? צלם אומן. גם צלם וגם אומן? כן. תהיה צלם ואומן, מה הבעיה? אין לי את התחושת ודאות הזאת. ודאות שמה? שיש שם כסף, שאני באמת... יש לך מקצוע שאתה חושב שיש בו כסף? אם נגיד אומרים לך בוא תפתח בנק, נותנים לך רישיון, אתה חושב שיש בזה כסף? מדבר איתך רציני, יש בזה כסף? נשמע לי. אין בנקים שפשטו את הרגל? יכול להיות, לא בדקתי. אז תבדוק, כן, אני מגלה לך, יש בנקים שפשטו את הרגל. מה, כל הבנקים רווחיים?
אין שום עסק בעולם שבטוח יש בו כסף. כל עסק, אולי יש בו כסף, אולי לא. אין ודאות בכלום, בסדר, אבל... יש עסק שבטוח תרוויח כסף, לא, אין דבר כזה. לא, אבל עכשיו, עד עכשיו הייתה לי ודאות... כשאתה מרוויח כסף, בטוח שהרווחת. אבל עד שלא הרווחת, אתה לא בטוח שתרוויח. אבל הייתה לי ודאות יחסית לגבי הדבר הזה, נגיד. יחסית, סבבה, נכון. יותר, יותר, אם הייתי צריך לשים את הכסף שלי על זה, אז הייתי שם את הכסף שלי על זה, אוקיי? ועכשיו אמרת, לא, אני רוצה רמת ודאות יותר גבוהה. כן? זה בדיוק מה שאמרתי קודם, אתה רוצה מוחלטות, אתה רוצה, אני רוצה בטוח ב-100%. אז זה 100% דופק לך את המטרות. כמו שאתה מכיר מישהי... אפילו 95% כמו שאתה מכיר מישהי, והיא נחמדה וזה, ואז אתה אומר, טוב, עכשיו אני רוצה להיות בטוח שאני רוצה אותה, ואז אתה מתחיל לרצות אותה. אתה רוצה להיות בטוח שאתה רוצה אותה. אם אני מכיר מישהי... הכרת מישהי. מישהי הכירה אותך, בסדר? נחמד לה איתך והכל וזה וזה וזה. אז פתאום כשמתחילים להגדיר את זה כמו זוגיות, פתאום לא רוצים. למה? כי אם אתה בא לגע, אבל אם זה זוגיות, אני באמת בטוח שאני רוצה אותה. לא, אני לא בטוח. אבל מה קרה? אבל קודם היה לך איתה טוב. למה פתאום רע לך? לא, כי עכשיו אני רוצה בטוח שטוב לי איתה. אם אתה מחופש את הבטוח, זה דופק לך את המטרה. אם אתה מחפש דברים מושלמים, הלך עליך. מצד שני, אם אתה תשתגע ותחשוב כן, שיהיה מושלמת, אז הרווחת. אבל מהר מאוד אני אגלה שהיא לא מושלמת. נכון. או שלא. תראה, כל מי שאני מכיר, בוא נדבר על הזוגיות, כל מי שאני מכיר, הזוגיות שלו, בוא נגיד ככה, נגיד במובן הכי עדין, היא רעה, אוקיי? יש ויכוחים, זה, תמיד. גם רעה. גם רעה, ועדיין שם. ואני שאלתי אותם, כן, ואני שאלתי אותם, אומרים לי שנוח להם, וכאילו הם, כן, וזה חלק מהעניין, זה חלק מהעניין, כאילו, מריבות. זאת אומרת שמראש לא מצפה למושלם. הם קיבלו את זה. נכון, עכשיו אתה אומר, תראה את המשוגעים האלה. לא, אז אני כאילו, אני כאילו אמרתי, אז אני לא מוכן לזה, לא בא לי. נכון, אמרת את זה לא חלק מהעניין שלי. כן. אז יכול להיות שבאמת העניין הוא שכאילו אני מחפש את המושלם, וזה, אין דבר כזה. פה לא. יש, אבל זה לא קשור לפה. מושלם זה משהו אחר, מושלם זה משהו בתוכך. יש משהו בהסתכלות שלך למציאות, שאם אתה תבדוק את המחשבות שלך ואת כל מה שעובר לך במוח, בתת מודע, אתה תגיע למושלם הזה. אבל זה לא משהו שקשור לביזנס פה. הבנתי. אופן, יש משהו בתוכך פה, שאם אתה תחקור למה אני חושב ותבין את כל סודות העולם, את כל סודות המוח של עצמך, אתה תגיע למושלם. אבל זה לא משהו שהוא פעולה או מצב, או זה לא משהו ספציפי שאם תשיג אותו לך מושלם. יש הבנה שאם תבין אותה יהיה לך מושלם. אבל זה לא פעולה. תבין מה אני מתכוון? המושלם הוא מצב תודעתי, שהוא תלוי בהבנה של המנגנון. אם תבין את המנגנון של עצמך בשלמות, תרגיש מושלם. אם נגיד שאתה רוצה משהו, תבין... לא משנה מה אני עושה, אני ארגיש מושלם. אני תמיד אסתובב עם זה. מה? אני תמיד אסתובב עם הרגשה הזאת, כאילו לא משנה מה אני עושה. אבל זה לא... זאת אומרת, גם כשאני מקבל משהו שאני לא רוצה. אבל זה משהו שהוא הכי פנימי בעולם. אז עוד פעם הגענו למצב שלא אכפת לי מכלום. לא, אז הגענו למצב שגם לא אכפת לך מכלום, וגם אתה משחק למשחק. גם לא אכפת לי מכלום וגם אני משחק למשחק. כן, ולמרות שזה לא הגיוני. זה לא נשמע הגיוני. נכון, יפה. עכשיו הבנת מה אני מדבר. כשזה היה הגיוני, לא הבנת בדיוק. אם הבנת שזה לא הגיוני, עכשיו בדיוק הבנת מה אני מוכר. את הלא הגיוני הזה, אותו הוא המטרה. הוא המושלם. כי אם אתה יכול גם שלא ישנה לך וגם להמשיך לשחק, זה המושלם. יודע מה, ושחק אפקטיבי, בוא נגיד ככה. כן, אפקטיבי. כמו אלוהים. אז מה קאץ'? גם לא חסר לו כלום, וגם תראה מה הוא עושה. אז מה קאץ'? מה זאת אומרת? אין קאץ'. איך זה יכול להיות גם זה וגם זה, בו זמנים? איך זה יכול להיות? כן, כאילו, אני גם לא אכפת לי, גם לא אכפת לי וגם אכפת לי. למה שזה לא יוכל להיות? תגיד, כי זה לא הגיוני. כי זה, כאילו, זה נראה... הפכים. למי זה נראה? לי זה נראה. יפה. למה זה נראה לך ככה שזה הפכים? כי אין לך מספיק שכל. להאמין שזה אותו דבר. זה עניין של שכל. ככל שלך יותר שכל, ככה אתה תצליח לראות שדבר מפוחו זה אחד, ואז אתה תוכל להיות גם וגם. אוקיי, ואיך אני מגיע לזה?
זה שיחה אחרת. זה שיחה אחרת. זה עניין של לחקור את הרצונות. לחקור את הרצונות, לחקור את המחשבות, את כל הסיפורים. אני צריך עכשיו לחפור לעצמי במוח, כאילו? להבין, לא יודע לחפור, להבין, תבין, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מפרבים הרצונות, למה אני...